היי חברים, ב-28 עד ה-30 בנובמבר מתקיים במתחם אגמון מרקט פסטיבל מתוקים ואפייה הראשון בגליל. אני עירית ישי משוקולה שבכפר ורדים, ואני שמחה לספר לכם שגם אנחנו נהיה שם. תוכלו לפגוש אותנו שם ולרכוש ממגוון המוצרים שלנו, כולל פרלינים איכותיים בטעמים ייחודיים ומפתיעים, ומגוון פטיפורים וקינוחים מרהיבים ומפתים. כל המוצרים שלנו מיוצרים בעבודת יד ממתכונים יצירתיים ומוקפדים, בשימוש במרכיבים האיכותיים ביותר וללא חומרים משמרים. אז בואו לפגוש אותנו באגמון מרקט, מבטיחה שיהיה מתוק וטעים.